הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים צדי זין, צדי חט, צדי טט. אנחנו נמצאים בעמוד צדי זין, באות שין ה'. אמר רבי יצחק, זכה חולקי די יעקב, דרחצנו יתי רב עלי, דכתיב, ושכבתי עם אבותיי. דאיזכה בהו ולא באחה, דאיזכה בהו להתלבשה ביומין דילי, וביומין דילהון. כל אלו הצדיקים, סליחה, עוד צדי, עוד שיני, עוד שיני. אמר רבי יצחק, אשרי חלקו של יעקב, שביטחון גדול היה לו, שכתוב, ושכבתי עם אבותיי. למדנו מה זה שכבתי עם אבותיי, שהייתי צריך להשלים אותם בקו אמצעי. מכיוון שאברהם ויעקב הם בית קווים, ויעקב אבינו גורם להם להיות שלמים בקו אמצעי. והיות והתחתון גורם בעליון, אז גם הוא מקבל את מה שהוא גרם בעליון. זה נקרא ושכבתי עם אבותיי. מה קשור לביטחון? למה הוא אומר שביטחון גדול היה לו? מה זה ביטחון? מתי יש לאדם ביטחון? כאשר יש לאדם אמונה ביכולת התגובה שלו למצבים המשתנים. כשאדם מאמין ביכולת התגובה שלו, אז הוא יכול להיות בביטחון. מה כל כך יש ביטחון ביעקב אבינו? שיש לו את היכולת לדעת שאם יגיע קו שמאל אליו, דהיינו רצון גדול ועצום, יכול לוותר עליו כמו יצחק. ואם תגיע לו אמונה גדולה, הוא יכול למרות האמונה הגדולה לא להישאר רק בה, אלא גם להשתלב עם השמאל. זאת אומרת שיש לו את הכוח הן להגיב לימין שאומרת רק פנימיות, והן להגיב לשמאל שאומרת רק חיצוניות. היכולת הזאת משימה אותו בעל יכולת תגובה לכל המצבים. לכן מי שיש לו קו אמצעי שיכול להיות מוזן בקו אמצעי, הוא בעל הביטחון. אז אני מזכיר מה ההגדרה שלנו לביטחון: אמונה ביכולת התגובה למצבים המשתנים. מה יכולת התגובה הנכונה ביותר? היכולת ללכת בדרך אמת, ודרך אמת היא לא יכולה להיות רק בשמאל או רק בימין. לכן מי שרוכש את המסך של קו אמצעי שנקרא מסך התחריק, הוא נקרא בעל הביטחון. ולכן אומר שיעקב הוא בעל הביטחון, שזכה בהם ולא באחר. זכה בהם להתלבש בימים של עצמו ובימים שלהם. מה זה להתלבש בימים? למה זו שכאשר אדם עולה לעולם האמת, אז בודקים אותו ורואים האם באת עם לבושים או בלי לבושים. מה זה הלבושים? הימים של האדם הם הלבושים. לא כל אחד זוכה להיות בא בימים, אלא רק מי שישתמש בכל הזמן שהיה לו פה בעולם הזה, להפוך את הפגישה שלו עם הזמן ליום, דהיינו לגילוי. לאיזה גילוי? שהלך מעבר למקרה ופעל את רצון השם בעולם, ואז הוא קנה את היום הזה. היום הזה זה לבוש. וכל פעם כשבא אל מקרה, כל מקרה שקורה, אם הוא פוגש אותו נכון, הוא מייצר לעצמו עוד לבוש לנשמה. עם לבושים נכונים, שהם נקראים ימים, אפשר להיכנס להיכל המלך. מי שאין לו לבושים, והוא בא ערום, על זה כתוב, כמו באיוב, ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה. לעומת אברהם אבינו, שנקרא הבא בימים. על זה הוא כותב על יעקב, שזכה בהם ולא באחר. זכה בהם להתלבש בימים של עצמו, ובימים שלהם. זאת אומרת, בזכות זה שעשה קו אמצעי, אז קו אמצעי זוכה גם בבית הקווים וגם בקו של עצמו. זוכה בכל הסגולה, בכל הסגול, ימין, שמאל ואמצע, וכל אלה הופכים להיות לבושים עבורו. שינבר. רבי יהודה אמר, כתיב, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. בגדיו, בגדי עשיו עם בעלי. דעה עליו ובדידי אבו, אלא די עשיו. אבו אנו בגדים, דכתיב, ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, החמודות. בגדי עשיו כתיב, ואחר ריח בגדיו, די יעקב משמע. שואל, רבי יהודה, כתוב, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. שואל רבי יהודה, בגדיו
בגדי עשיו היה, צריך לומר. שהרי לא היו שלו, אלא שלעשיו היו אלו הבגדים. מכאן אתה לומד זה, רבי יהודה? אומר, כתוב, ותיקח רבקה את בגני, את בגדי עשיו בנה הגדול, החמודות. אם כך, ברור שהבגדים הם בגדים של עשיו. וכאן אומר, ריח בגדיו. מה זה בגדיו? משמע הבגדים של יעקב. אז איך מפרשים זה? עד לכאן לכאן השאלה. ועונה באות הבא בשין זין. אלא החיוקים נער. וירח. כלומר, הסתכל להלאה. וירח ריחד לבושוי. דאו אלמה. כדין ברחי. ועל דק כתיב, ראה בני כריח השדה. דאו חקל תפוחין קדישין. אמר רועיל בזכית. בינו לבושי יקר. ויתן לך אלוקים מיטה על השמיים. מה עם משמע? בגין דבר הוא חקל תפוחין קדישין, נטיל טל הכל יומה, מהו אתר דיקר שמיים? דכתיב מטל השמיים. עוד שינזי, הוא משיב, אלא כך בארנו, וירח פירושו, שיסתכל להלאה, והריח ריח בגדיו, שבעולם האמת. ואז בירחו, מה הריח של הבגדים בעולם האמת? זה אותם לבושים שנקראים ימים. ואז בירחו. ועל זה כתוב, ראה ריח בני כריח שדה. עברנו לעמוד צדי ח'. זהו שדה תפוחים קדושים, שהם נקראים אגר, הוא סוד הנוקווה דזיר אנפין. שדה זה נוקווה דזיר אנפין. אם יש באמונה הם נקראים תפוחים, ואם הם קדושים, זאת אומרת שאותה נוקווה יכולה להתקדש ולקבל את הערת חוכמה. זה נקרא שדה תפוחים קדושים. הועיל שזכית בלבושי כבוד אלו, על כן ביתן לך אלוקים מטל השמיים. זאת אומרת שהיכולת לקבל את טל השמיים, שזאת הערה שבאה מלמעלה, היא בזכות זה שהשגת את הלבושים. שואל, מה משמע? שטל השמיים תלוי בלבושי כבוד. ומשיב משום ששדה תפוחים זה, שלבושי כבוד נדמו לו בריח, מקבל כל היום טל ממקום שנקרא שמיים, שהוא זעיר אנפי, שכתוב מטל השמיים. מה זה טל? יוד קי וו קי, בלי ה' האחרונה, רק יוד קי וו, במילוי אלפין, זה נקרא טל. אם היה יכולה זה גימטריה 26, אבל רק טל זה 39, אז לא 26 אלא 45. אבל בלי היה אחרונה, זה נקרא טל 39. שכתוב מטל השמיים, ועל כן אמר כיוון שזכית ללבושי כבוד, ויתן לך אלוקים מטל השמיים. משמע, שלבושי כבוד הם לבושי החסדים, שמלבישים את הנשמה, שמה שאמר לנו שבעמוד הקודם, בעוד שיני, אומר שיעקב זכה להתלבש בימים של עצמו ובימים שלהם, שהם הלבושים. וברגע שהריח ברוחניות, שזכה בלבושים האלה, אז אמר לו התוצאה, שאם יש לך את הלבוש, אז תוכל לקבל את האור, תוכל להיכנס לך למלך, ולקבל את התעלורות. שינכן, אמר רבי יוסי, בכל הברכי, מטל השמיים ומשמני הארץ, מה הייתה מה? בגין, מלא מטל השמיים, למה משמני הארץ גם כן? בגין דה וירח את ריח בגדיו. בגדיו ממש, כמו דהוקימנה. תנה 1,500 רכים. סלקין בכל יום המגן עדן. דה מתבסמה בהו. אינו לבושין דה עיקר דהו עלמה. דה מתתרל מין יומוי דבר נש. אמר רבי יוסי, בכל בירחו. מה זה בכל? מטל השמיים, שזה זעיר אנפין, או משמני הארץ, שהיא המלכות. דהיינו גם משפעה של הנוקווה נקראת ארץ, ולא רק מהשמיים. שואל, מהו הטעם? למה ברך אותו בכל? משום, וירח את ריח בגדיו, בגדיו ממש, כמו שבארנו.
הבגדים אלו מקבלת הנוקבה, מקבלים, סליחה, הבגדים אלו מקבלים גם מנוקבה. למדנו, 1,500 ריחות עולים בכל יום, בכל יום מגן עדן שהיא הנוקבה, שמתבשמים בהם אלו לבושי יקר, המתעטרים מן השמיים של האדם בעולם ההוא. הרי שהבגדים גם מקבלים מהנוקבה. מה זה 1,500? סוד המספר 1,500 שאומר, משמענו בזה שסוד הריח אינו מדרגת הגר בשלמות, אלא רק חצי מדרגה. כי אינו מקובל ממעלה למטה, אלא ממטה למעלה בלבד. ומדרגת גר בשלמות הוא ג' אלפים. למה? כי יש ג' מוחין, והמוחין הם בסוד אלפים, בסוד באלפך חוכמה. אז זה צריך להיות ג' אלפים. והיות ויש רק 1,500 שזה חצי מאלף, אז הוא מבין שיש פה רק חצי מדרגה. למה? כי זה חצי מאלף, חצי משלושת אלפים. אז מה הוא מקבל? מה זה הבוסם הזה? בוסם זה השפעה. ולכן הבגדים האלה, כשהם מתבשמים מריחות גן עדן, זאת אומרת שמקבלים את בחינת החסדים. והיות ויש את חוט החסד הזה, אז בזכות אותו חסד אפשר לקבל את האורות. אבל זה לא חסד שלם, אלא רק חצי דבר. עד גמר תיקון, שבגמר תיקון אפשר לקבל את המדרגה השלמה. שינתת, אמר רבי יהודה. כמה לבושין אינון? אמר רבי אלעזר, תורי דאלמה, על דה פליגו, אבל קלט אינון, חד דמתלבשה באו לבושה, רוחה דבגינתא דעדן לערה, וחד יקרה מכולה דמתלבשה בנשמתה, בגו צהורה דחי, בין פורפירה דמלכה, וחד לבושה דלבר, דקיים ולקיים, איתך זה ולא איתך זה, בהי מתלבשה בנפשה, ואז לה בשעתה באלמה. אמר רבי יהודה, כמה לבושים הם שיש לאדם מן הימים שלו? עוד פעם, זה הימים, מה שהצליח להשיג מעבר למקרה, בכל מקרה שפגש בחייו. אמר רבי אלעזר, הרי העולם חולקים בזה, זאת אומרת שיש מחלוקת בעולם, שלא כולם אומרים אותו דבר. זה נקרא העולם, חולקים בזה. אבל שלושה הם: אחד, כשמתלבש בלבוש ההוא הרוח שבגן העדן הארץ, ואחד היקר מכולם הוא שמתלבש בו הנשמה שמדורה בתוך צרור החיים שהוא הנוקבה דאצילות, בין הלבוש שלה הנקרא פרפורה, ואחד הוא לבוש החיצוני הנמצא בעינו נמצא, הנראה בעינו נראה, כי להיותו מבחינת חיצוניות אין לו קיום תמידי, אלא פעם נמצא ופעם אינו נמצא, פעם נראה ופעם אינו נראה. בלבוש זה מתלבש הנפש והולכת ומשוטטת בעולם. אז יש את צד הנפש שמשוטטת בעולם, יש את הרוח והנשמה שנשארים קבועים. הוא רואה פה ג' לבושים לרוח, לנשמה ולנפש, הם לא לפי הסדר. הראשון אומר שמתלבש בלבוש הרוח שבגן עדן, שזה לבוש הרוח. לאחר מכן אומר על הנשמה שהוא היקר בכולם, שזה לבוש הנשמה. ואחרון אומר, החיצוני, זה עם אותו לבוש שאפשר לצאת לחיצוניות. למה צריך לזה לבוש? כדי שאפשר יהיה להתקשר עם החיצוניות. בשמיים, אותה נשמה יוצאת וחוזרת לגן עדן, על ידי אותו לבוש שמתלבש בו הנפש, הולכת ומשוטטת בעולם. היא יכולה גם לצאת ולשוטט 70 שנה עוד שניות. וכל הרי שיערך בשבתא, אז את מתקשרת ברוחה דבגינתא דעדן דערה דקיימה בן פרגודה יקירה ומיני אוליף וידה עמד הידה ושעת בעודה להי בעלמה. קורה משהו מאוד מיוחד בראש חודש ושבת,
מה קורה בראש חודש בשבת? אותה נפש הולכת ומתקשרת ברוח. איכן נמצאת הרוח? למדנו שהרוח היא נמצאת בגן עדן הארץ, גן עדן של המלכות. אז אותה רוח עומדת בין פרוכת היקרה, וממנו לומדת הנפש כשמתקשרת אליה בשבתות וראשי חודשים, גם בימים טובים אפשר לומר, שהיא לומדת מבין הסודות ויודעת מה שיודעת, ואחר כך, אחרי שיוצאת מגן עדן בימי חול ומשוטטת בעולם, היא מודיעה בעולם. אז לכאורה יכולה להודיע דברים טובים. יש כל מיני אנשים שמרגישים כמו מגידים כשהם מרגישים, יש להם רגישות למה שקורה בשבתות, בימים טובים וברגעי השראה, שזה לא תלוי רק בזמן אלא גם ברגעי השראה, אז הם מרגישים שקורה משהו והם באים ומספרים. כמובן שיש עם זה בעיה, כי אם הנפש היא נפש לא קשרה, לא אמיתית, שלא ביטלה את האגו שלה, אם היא לא מתוארת, אז היא גם מתקשרת בדרכה, כמו שאומר הזוהר בכמה מקומות, למלאכים שהם מלאכי שקר, והם מלמדים אותה דברי שקר. ואז היא משוטטת בעולם ומערבת את מה שהיא שמעה שם מצד האמת, גם בדברים שקריים. ואז היא אומרת דברים של שקר, שרואים בהם שיש בהם גם דברים אמיתיים, אבל הם גם מעורבים בשקר. ובני אדם שאינם יודעים להבדיל, אז הם לוקחים את הדבר במילואו, ונתפסים דווקא לשקר, כי הסתרה אחת משתמשת בזה לרע. ולכן צריך להיזהר מזה מאוד. לכן מי שבא ומספר על דברים גבוהים וחשובים שהוא שמע, תמיד צריך לבדוק גם מי האדם המדובר. ואם זה אדם שאין בו טהרה, אז כדאי לא לשמוע לדברים שלו בכלל. לא לשמוע ולקחת את הטוב. לא לשמוע בכלל. עברנו לעמוד צדיתת. עוד שני עוד א'. תנא, בטרן כישורי נתקשר נפשה, בכל ישר רש ירחה ושבתה. בקישור הדרוכה, די בן רכה בוסמין דבגין תדדן דער, ומתאמן עזיל בשעת, והתקשר עם רוחה בנשמתה דצרירה, בצורה עוד החי. הוא מתרוויה ומתזנת מעינון זיווין יקרין, די סיטרה, הוא די סיטרה. הדע עוד הכתיב, ונחכה השם תמיד, תמיד די כאן. שין יוד א', למדו משני קשרים נקשרת הנפש בכל ראש חודש בשבת. א', בקשר הרוח, שהוא בין ריחות הבשמים שבגן עדן הארץ. ב', עוד סוג של קשר, משם הולכת הנפש, הוא משוטטת ומתקשרת עם הרוח שבנשמה, הצרור בצרור החיים, הוא מתרוות, מתרוות מלשון רוויה, וניזונת מאלו אורות היקרים שמצד זה, דהיינו מהרוח, ומצד זה מהנשמה, שמימין ומשמאל, וזה שכותב, ונחכה השם תמיד, תמיד ובדיוק, לראות שמקבלת מכל הצדדים ואין לה הפסק. כמובן זה מדובר בראש חודש בשבת. עוד שניות ב', והשביע בצחצחות נפשך. מהו בצחצחות? אלא צחות אחת. כד התקשר ברוך הזה בגין תדילתתה, צחות הדילגב מן צחותה. כד מתקשר בנשמת הדלילה בצרור עוד החי, והיינו בצח חד צחות טרין דהינו לילה לילה ביקירו דנשמתה ודאי, כלומר צח צחות. מן ירד דה נפשך, נפשך ממש זכה כל כן דצדיקאי. שין יוד בית סולה, והסביע בצח צחות נפשך. שואל מהו בצח צחות? הוא משיב אלא צח אחד, צחצחות זה לשון רבים. אז הוא בעצם שואל איזה צחצחות יש, אם כן יש יותר מאחד. צח אחד היא מקבלת כשמתקשרת עם הרוח שבגן עדן התחתון, שזה בקשר הרוח שמקבלת מגן עדן הארץ. וצח שלפנים
מצח היא מקבלת מצח, או צח שמלפנים מצח, כמו הצחות שבתוך הצח של הרוח, היא מקבלת כשמתקשרת בנשמה של מעלה שבצורה החיים. כך אפשר להבין מה זה נקרא בצח צחות. אז צח צחות מראה על שתיים, פעמיים צח. בצחות היא אחד. צח צחות היא שתיים. שהם עצמם הם ודאי למעלה למעלה, בעיקר של הנשמה. אלא שאומר צח צחות, מי ירש אותה. ואומר הכתוב, זהו נפשך. אותה נפש שבשבת וראש חודש, מתקשרת באותם בית בחינות, היא זו שיורשת מן הנשמה ומהרוח. אשרי חלקם של הצדיקים. אם היא יורשת מהנשמה, אז בכלל מתי מנה? בודה שגם מהרוח, כי הצח הזה זה לפני. ועליהם נקרא הצח צחות. דהיינו, היא זוכה לקבל את אותה בחינת רוח ונשמה, והם סודות גבוהים מאוד, שאיתם היא אחר כך משוטטת בעולם. אז מה מספרים לנו פה? מספרים לנו שהאדם כשנמצא בהשראה כזאת גבוהה, אז הוא זוכה לאיזה שם, אני אפילו לא יודע איך לקרוא לזה במילים, אבל אולי במילים שלנו, רעיונות גבוהים, השראות גבוהות, סודות עצומים, הרגשות מעולמות אחרים לגמרי, ומרגיש שיש שם איזושהי השראה אחרת מאשר התפיסה הרגילה. הנפש שצריכה לתרגם את זה למה שהוא חש ויודע, היא זו שנמצאת במקום הזה, ואחר כך היא יורדת, כי נגמר המקרה, נגמר שבת, נגמרה אותה רגע של השראה, סיים את השיעור, הלך לחייו, עכשיו הוא צריך שאותה נפש שזכתה בזה, תוכל להתפעל מזה. כמה פעמים קיבלנו איזה שהם הרגשים חזקים בשיעור, בתפילה, ואחר כך אתה רואה שאתה לא יכול להתנהג תמיד עם אותם הרגשים. לכן צריך ללמוד איך לשמור את אותם הרגשים חזקים שאנחנו מקבלים לעתים בלימוד, לעתים בשיחה, לעתים בשבתות, בתפילות. איך לשמור אותם? איך להסתובב באיזושהי מודעות לאותם בחינות, ולא להיות מתרשמים כל כך מהנקודות החיצוניות. בשביל זה צריך לברך כמו שצריך, על מה צריך לברך? מלביש ערומים, מכין מצעדי גבר, שנותן לנו את הכוח של ההפרדה מהחיצוניות. שאנחנו לא מקבלים את הנקודה החיצונית באופן אוטומטי אלינו, אלא יש לנו משהו שמפריד, נותן לנו את הכוח להתגבר על כך שהחיצוניות תשפיע עלינו באופן ישיר. ואם לא רק בתפילה, אלא גם בצורה של עבודת נפש, אדם צריך שתהיה לו עמדה, שתהיה לו בינה יציבה, שיש משהו שמוליך אותו בחיים שהוא יציב, וגם אם יש לו אשר רקע מהחיצוניות, הם לא מזיזים אותו מעמדתו שבה הוא הולך. ואם אדם הוא לא יציב אלא כמו עלי נידף ברוח, אז ודאי שהחיצוניות תשפיע עליו. ואז אותה נפש, אותו כוח שהוא הרוויח, מיד מסתלק ממנו, אפילו שהיו לו רגעי קסם בחייו, הם מסתלקים. ולכן אדם צריך להיות בו את הכוח ואת העמדה, ולפעמים אפילו את העיקשות הזאת, שתפסתי משהו ואני הולך איתו, אבל לא רק בכוח של גבורה, אלא גם בכוח של חסד, בכוח של איזושהי השראה פנימית, במודעות גבוהה, להחזיק את אותו רעיון שאיתו הוא הולך. עוד שיניות ג' אמר רבי שמעון כדנה בן אינו לחבריה דבבל מתקן שגבי ואולפי מילי בהתגליה ואינו איילון בגושפנקה דפרזלה תקיפה סתימה מכל סיטרים כמה זימנין אוליף נלון אורחוי דגינטה דמלקה אורחוי דמלקה עוד שניות ג' אמר רבי שמעון כשאני בין חברים מבבל הם מתאספים אליי ולומדים הדברים בגלוי והם מכניסים אותם בתיבה חתומה מברזל קשה הסתום מכל הצדדים כלומר שמעלימים אותם
שלא יוודא לאיש. יש פה עניין גדול מאוד. אנשים מבבל, הוא אומר, הם בעלי אמונה גדולה. יש בני אדם שברגע שיודעים משהו ישר הולכים לפרסם, כדי שיראו כמה הם יודעים. יש כאלה יודעים מעט ועושים מזה רעש גדול, יש כאלה שיודעים הרבה ונותנים רק קמצוץ מזה החוצה. בבחינת מגלה טפח ומכסה אלף טפחים, או כתוב מגלה טפח ומכסה טפחיים, ואיך אומר בעל הסולם, מגלה טפח אבל מכסה אלף טפחים. למה כל כך? כי אדם שלא ראוי לבוא אל הקודש פנימה, לא כדאי לתת לו נזם באף חזיר, ויש דברים שאי אפשר לדבר עליהם. לכן כשאדם יש לו איזושהי תובנה עמוקה, אין עניין לספר אותה לעולם. יש עניין שעבודה פנימית אדם עושה עם עצמו, אז צריך לגלות את הסודות לעולם. הרי הרבה פעמים אמר רבי שמעון בזוהר הקדוש, ואי לי אם אומר, ואי לי אם לא אומר. אם אומר, ישתמשו הרשעים וירשיעו עוד יותר. אם לא אומר, כיצד ידעו החברים לעבוד את ריבונו של עולם? לכן מצד אחד יש לומר, אבל בין חברים, במי שרוצה לעבוד את השם, ולא לפזר סודות למי שאינו ראוי. זה מאוד קשה, במיוחד היום כשיש לנו כזאת תפוצה גדולה של דברים, כל דבר שנאמר כולם יכולים לשמוע, אבל גם בתור הדברים יש הסתרות, וברוך השם מלמעלה נותנים את ההסתרות לבד, שכל פעם עושים מבחנים מחדש. הנה תראו, הזוהר פתוח, כל אחד יכול היום לקרוא בזוהר, והוא מוסתר. אנשים קוראים בו או שקונים אותו ושמים בספרייה. יכול להיות בן אדם יושב בבית, קורא ספר אחר כשיש לו את הזוהר ולא לומד את הזוהר, סתם עיתון. אם היה זמנים מיוחדים לזוהר, מבין, יש גם דברים אחרים שאדם מתעסק בהם, אבל זה מונח, זה כבר הסודות פה, הם קיימים, יש לנו נצח ספירות, יש זוהר, יש דברים עצומים. אז למה בן אדם לא מקדיש לזה? זה פלא. לפעמים השמירה היא באה מלמעלה, אבל גם האדם עצמו, ובעיקר זה לא רק כלפי חוץ, בתוך עצמו, אם הוא יודע לשמור ולשים בתוך תיבה של ברזל שאף אחד לא חודר פנימה, לא נותן לשום דבר לחדור לתוכו, וזה לא עניין אם הוא מדבר את הדברים או לא, אלא כשהסוד או הידיעה או ההכרה או האמונה היא תמונה אצלו בקופסה של ברזל, אז אף אחד לא יכול להזיז אותו מאמונתו. זה לא משנה אם יבוא נמרוד הרשע או יבוא המן הרשע, הוא לא משתחווה. למה? אמונתו עצורה בברזל, אף אחד לא יכול להזיז אותה, שום דבר לא יכול להיכנס אליה. זה לא דבר טכני שאפשר לומר אותו איך לעשות זה, אבל אדם גם צריך להרגיש כמה אני מוכן להיות נתון לדברים אחרים. אחד הדברים החשובים זה לא להקשיב ללשון הרע ולא להיות ניזון מדברים שמסיתים את האדם. שין י"ד, כמה זימנין אוליף נלון, כל אינון דרגין דצדיקאיה דבעו אלמה, וכולו מסטפה למימר מילין אלן, אלא לן בגמגומה, בגין ניקח פסילוסין עיקרון, כאהו פסילותא דמגמגם בפומי. עוד שין י"ד, כמה פעמים אומר רבי שמעון בר יוחאי, לימדתי אותם דרכי הגן של המלך. הגן היא השכינה הקדושה שהיא מלכות דאצילות. עברנו לעמוד קוף, שורנו כבר, ודרכי המלך שהוא זעיר אנפין. כמה פעמים לימדתי אותם, כל אלו המדרגות של הצדיקים שבעולם ההוא, וכולם יראים לומר דברים אלו, אלא לומדים בגמגום. משום זה נקראים פסילוסים, דהיינו כבדי לשון, שהם כפסילוס הזה שמגמגם בפיו. למה הם אומרים אותם בגמגום? לכאורה זה טוב או לא טוב? פסילוסים קורא להם, כבדי לשון. למה הם לא יכולים לומר את הדברים באופן ברור, חד, מדויק, אמיתי, נכון, משליך לדברים אחרים, כולל בתוכו רבות? למה הם לא יכולים לדבר ברור?
שינטטוו, אבל לזכות דיינן עליו, הועילו מסתפל. דה אווירה קדישה ברוך הקדישה הייתה דמינאיו, ויאנקי מעבירה ברוך הדרשות האחר. ולא עוד אלא דקשת איתך זה עליו, ולאו אינו כדאי למחמא סבר אנפוי דה אליהו, כל שכן ספר אנפין אחרנים. אומר רבי שמעון, אבל אני דן אותם לזכות. אם הוא אומר אבל, זאת אומרת שיש עניין לא בסדר בכך. ולמרות שמגמגמים את התורה הזו, למרות שצריך שתהיה בהירה ומדויקת, למרות זאת הוא דן אותם לזכות. מדוע? משום שיראים. כי אוויר הקדוש ורוח הקדוש שר מהם להיותם בחוץ לארץ. אז למה אנשים נשארים בחוץ לארץ? אומר, היות ואדם נמצא בחוץ לארץ, דהיינו חוץ לשכינה הקדושה, היות וצריך לעשות עבודה ולהוציא משם ניצוצות, וצריך להוציא ניצוצות משם, וזו עבודה חשובה. בוודאי שאנחנו רואים שאנשים גם בחוץ לארץ עושים עבודה חשובה, כשהם מגלים ומושכים עוד ועוד יהודים לדרך של קדושה. והם יונקים מאוויר ורוח של רשות אחר מן הקדושה. ולא עוד אלא הקשת נראה עליהם. שאם צריך לתת לאדם סימן לברית, זה אומר שהברית היא לא מצויה אצלו מספיק. בזמן רבי שמעון בר יוחאי לא היה קשת בשמיים. מזכותו. כי הברית נשמרה כלפי כל העולם. ולא עוד אלא קשת נראה עליהם, שזה סימן שהם בדין. וצריכים לרחמים, כמו שכתוב, את קשתי נתתי בענן. וראיתי על יזכור ברית עולם. ואינם כדאים לקבל פני אליהו, ומכל שכן, לקבל פנים אחרים. שינטת זין, אני יודע שאני קצת הולך קדימה, אבל זה מכיוון שאנחנו צריכים לגמור את המאמר בפעם הבאה, ויש לנו דף נוסף ללמוד בזה, אז אנחנו קצת מקדימים פה. שינטת זין, אבל דה מאן ילאו, דה נשכיח באלמה ואנה סמכה באלמה, דה בחיי לא יתה באלמה בצערה, ולא יתדן בדינה דלילה. בתראי לא יקום דרה כדרה דה, וזה מן אלמה דלא ישתקח מן די יגן עליו. וכל אנפין חציפין ישתקחון בין לילה בין לטאטה, לילה בחובה היו דלטאטה, וחציפותה דלהון. אבל זה מועיל להם, שאני נמצא בעולם. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. ואני סומך את העולם. סומך השם לכל הנופלים. סומך, משפיע את מידת החסד שלי בעולם. כי בחיי לא יהיה העולם בצער. ולא יהיה נידון בדין של מעלה. ואם אנחנו רוצים להבין את זה באופן פנימי, אז מה זה אומר שבחיי לא יהיה העולם בצער? הרי לא מדובר על זמן גשמי. אומר מי שמחובר לרבי שמעון בר יוחאי, לדרך הזוהר הקדוש, לא יהיה בצער. כי צער הוא מי שקשור לחיצוניות. לכן לא מדובר על זמן גשמי, אלא מי שמקושר לדרך הזו של פנימיות התורה, של הזוהר הקדוש, לא יהיה בצער. אחריי, לא יקום דור כדור הזה. ועתיד להיות בעולם שלא יימצא מי שיגן עליהם. וכל פנים חצופות תימצאנה בין למעלה ובין למטה. כי גם למעלה תימצאנה פנים חצופות שהן כדרוג הקליפות, מחמת העוונות שלמטה והחוצפה שלהם. צריך להיזהר מחוצפה. החוצפה באה מגאווה, והגאווה זה מרד בקדוש ברוך הוא. לכן חציפות, אחד הדברים הקשים שיש לאדם, שצריך להיזהר בזה, סימן לא טוב לאדם שהוא חצוף. הרבה פעמים רואים את זה חס ושלום בדרכי החינוך, שבגלל גאווה גדולה של הילדים, של הנערים, שמרגישים שהם כבר יודעים יותר מהבוגרים, אז יש חציפות. לכן צריך שיהיה סדרים ותהיה יראה, לא רק מצד הדרישה מהקטן ליראה, אלא גם מצד הכבוד שהגדול מעניק לקטן, כדי שהוא לא יהיה בחצופה, שידע לתת לו ולעריך את מקומו וייתן לו דוגמה אישית, כדי להראות גם מקום של יחס וכבוד הדדי, כדי שהקטן לא יצטרך בתוך תוכו להרגיש זלזול בגדול. אני לא חושב שזה תלוי רק בגדול, אבל
לא לתלות את זה רק בקטן ולהגיד, אלה פרחחים חס ושלום, מילה אפילו לא יפה, שהם רק פועלים לא בסדר. ואנחנו צריכים לראות את זה משני הכיוונים. יש אחריות גם לחניך, אבל גם למחנך. להראות דוגמה אישית, להראות כבוד, להתנהג בדרכי כבוד, ואז בעזרת השם, גם הנוער וגם החניכים ילמדו מדרכים אלו. וגם באופן פנימי ככה, שאם יש לך רגעים מיוחדים של קדושה, של תפילה, של לימוד, תקדיש להם, תכבד אותם. כי אז ברגעים הקשים שלך, אם לא כיבדת את ערכי האמת, אז אתה תהיה בחציפות גדולה לאמת שאתה רוצה לחיות. שהיא אביך, היא מובילה אותך, היא השורשים שלך. ופתאום אתה מרשה לעצמך בחציפות כזאת להתמרד נגד כל אותה אמת. מדוע? מכיוון שאתה לא נותן לה מספיק כבוד. אתה לא משקיע בה. פתאום אתה מזלזל בה, מוכן לעזוב אותה רק בגלל קצת רצון לשינה או לאכילה או למאוויים גשמיים ומיידיים. מדוע? אז איך היא תכבד אותך? כדאי לו לאדם לראות שידבק בדרכו של רבי שמעון בר יוחד, ולא מדובר על דמות גשמית, מדובר על דרך, על דרך של פנימיות, דרך של האדרת אותה נקודה פנימית, בלי לוותר על הפעולה החיצונית שמאדירה את הנקודה הפנימית. אז יזכה בימים, כמו יעקב אבינו, זה מחזיר אותנו לתחילת הנקודה שיעקב אבינו זה איזושהי נקודה שהיא לא חומר. ממה היא בנויה? אין לה חומר מיוחד לקו אמצעי. היא בנויה מדבר חדש, מצורה שבנויה מהחומרים האחרים. היא לא צריכה חומר חדש. יש את המקרה כבר. בונה משהו חדש מהמקרה, משהו מעבר למקרה. זה קו אמצעי. בעזרת השם שנזכה לזה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו הביטחון שיש בבחינת יעקב? אגב כך, הגדר את המושג ביטחון. שאלה שנייה. מהו תל השמיים ומהו מים שמני הארץ שבהם זוכה האדם? שאלה שלישית, אלו שלושה לבושים יש לאדם מן הימים שלו. ובמה שונה הלבוש השלישי מבית הלבושים הקודמים, הראשונים? שאלה רביעית, ממה צריך להיזהר כאשר הנפש שקיבלה את הסודות משוטטת בעולם? שאלה חמישית, הסבר את המושג צחצחות. ואגב כך, הסבר את הפסוק והשביע בצחצחות נפשך. שאלה שישית, מדוע החברים מבבל לומדים בגלוי אך מכניסים את סודות רבי שמעון בתיבה חתומה מברזל? מהו בנפש האדם? כיצד נבין באופן פנימי, בלי גדרים של זמן ומקום, את העובדה שבחיי רבי שמעון בר יוחאי לא נמצא העולם בצער ולא נידון בדין של מעלה? ואילו לאחר זמנו, לא תהיה הגנה ותהיה חצופה הן למטה והן למעלה.
עד כאן היום, תודה רבה.